יש פה איזה מישהו שיש לו איזה קול יפה? פייטן, זמר, משהו. יש פה מישהו? איפה הוא? איתי, מה, אתה רוצה לשיר משהו? אה? שלא תוציא לי כיפה מהגרב. למי? למי להקדיש? נגיד לכם את השם, שתתחילו את השם. אוקיי, איתי, יש את השם שאתה רוצה להקדיש? בסדר, תביא לי אותו. טוב, בעזרת השם, בעזרת השם. טוב, תל אביב, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילדי מיטב, אמן ואמן. אז קודם כל, באמת, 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 שמחה גדולה להיות כאן מול הקהל הזה. בשיעור באמת מאוד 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 מיוחד שאני הכנתי אותו, או לפחות לא רק הכנתי אותו, אלא גם תכננתי אותו וגם החלטתי על השיעור הזה עם הקפטן שלי. אמנם עידן, אתה קפטן ביתר ירושלים, ואתה מוביל אחריך. יש מי שמוביל אותי, מגיל קטן, מגיל 6, הקפטן שלי, מהפועל חדרה, וככה כל החיים, בין חילוני, בין דתי, בין מזכה את הרבים, בין דורש. הקפטן שלי ברק שוויגמן, ששאלתי אותו, ברק, מה שתגיד יהיה? מה דורשים שם? מה דורשים להם? החבר'ה עוד כמה רגעים עולים על המגרש. ברוך השם, מה דורשים להם? יש הרבה דברים יפים, במיוחד אחרי מה ששמעתם ברמת גן בפעם האחרונה שהייתם בשיעור, ודיברנו שם על מכלול דברים שקורים בדור שלנו מתוך מדרש שהוצאנו מלא דברים כגזע וענפים עם פירות מתוקים, וקיבלתי באמת באמת השתבח שם עולד, קיבלתי הרבה תגובות טובות בין בגברים ונשים. הייתה שם מישהי, לא אגיד את שמה, שהיא מאוד מוכרת, שממש בסוף שיצאנו, אז היא אמרה לי, אם הייתי שומעת את מה שעכשיו אמרת שהייתי בת 15, לא היה לי אינסטגרם היום והייתי נראית כמו שאני נראית. שמחתי לשמוע את זה, אבל עדיף מאוחר מאשר אף פעם. אז באמת, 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 תענוג להיות כאן. יש פה אנשים שקודם כל המכנה המשותף לכולם אוהבי דת ויהדות ותורה. ברוך השם, אמנם חולצות שחורות, אבל בלי דגלים שחורים. באמת, לב לקדוש ברוך הוא. אני רואה פה אנשים שלפני שנים שיחקתי פה ממש ליד, ממש, ממש, כביש אחד מפריד, אני חושב, למגרש טניס פה. שחקתי פה בבקרים טניס, והייתי רואה את הבחור המתוק, הטניסאי שכאן. יש פה אנשים שקידשו שם שמיים ועדיין מקדשים שם שמיים, כמו איתי שכטר, שברוך השם מוציא כיפה מהגרב, השתבח שם הולד, וקורא שמע ישראל, השתבח שם הולד. אז יש פה חבר'ה שיש למי לדבר, יש אוזן שומעת, וזה מאוד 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 חשוב. נמצאים פה גם חבר'ה שלי שאני מכיר אותם משכבר הימים. שלמה ממן, מכונה מלדיני, מותגים. אני הייתי כונס לו בתור חילוני מותגים כל חודש בעשרות אלפי שקלים. היום ברוך השם הוא שולח לי חולצות ומכנסיים שחור לבן, אני מסתפק בזה. אז באמת, יש לי פה שיעור שהכנתי עם הקפטן שלי, ברק. ואני רוצה שבאמת, באמת נשמע אותו, נכיל אותו, והלוואי שבשיעור קצר גם נקיים אותו. זה בעצם שיעור של כל החיים. אני לא אדבר על מה שיקרה לכל אחד מאיתנו. כולנו מאמינים, בני מאמינים. וכולנו פה היינו בסוכות אבלים, כולנו פה היינו בבתי עלמין, כולנו פה יודעים שיש יום אחד שאליו כולם מגיעים, זה יום המיטה, זה לא סוד. בין הוא כופר קוראים לו פלוני, בין הוא מאמין קוראים לו אלמוני, כולם מגיעים לחלקת אדמה הבטוחה, עשרות סנטימטרים על מטר וסנטימטרים, מקום המנוחה, החלק לעולם הבא. כך אומרת הגמרא הקדושה, לא סתם בית עלמין נקרא בית עלמין. מה זה עלמין? עלמין מלשון ארמית, עולם הבא. ואני פה בשיעור איתכם, באמת אצל איש מאוד יקר, עזבו את זה שהוא קפטן ביתר ירושלים, ועזבו את זה שהוא אהוב, וברוך השם, אני שם את זה רגע בצד. ואני באמת, באמת, המחנה המשותף, שאלתי את עידן לפני שהתחלנו לעלות השידור, אז שאלתי אותו איך הקשר שלו עם אלי אוחנה. יש לו מזל שהוא פרגן לו, כי אני ידוע שאני אוהב את אלי. אלי ואני, זה חברות של הרבה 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 שנים, אני מדבר איתכם על כמעט 20 שנה. והמכנה המשותף מלבד זה שאתה והוא הייתם קפטנים, ועדיין אתה קפטן ביתר ירושלים, אני רוצה להגיד לך משהו שאני מאוד שמח בך. שזה בעצם השיעור שאולי אחרי השיעור תבין שרק את זה תיקח איתך. המכנה המשותף ביניכם, מלבד הקפטן, זה החסד.
אני לא יודע כמה אתה מכיר את אלי, אמרת שהוא איש אמיתי, מסכים. אמרת שהוא איש מדהים, מסכים. ממני על אלי לא תוציא מילה רעה, מי שידבר עליו, מולי, גליץ' שאני עושה לו ברחבה. אבל אלי, הוא איש חסד ענק. לא היה בן אדם שאני מכיר, שאי פעם הפניתי אותו לאלי והוא לא עזר לו. לא היה פעם בן אדם ש... איתי, אתה לא... אתה גם מכיר. באמת, אתה יודע, עבודה זה עבודה, וחברים זה חברים. אתה יודע, מחוץ למגרש אומרים, זה לא מה שיש במגרש, חדר הלבשה, זה לא מה ש... אלי בן אדם שעזר לכל מי שזז. אלי, פעם איך אמר לי, אלי, אם רק לא הייתי עוזר, אם הייתי משאיר לעצמי מה שנתתי, הייתי בונה היום ארמונות בכל הארץ. אבל ברוך השם, הוא לא מצטער, כי הוא יודע שארמונות לא לוקחים, אבל את המצוות, המעשים הטובים לוקחים. וזה בעצם מה שאומר, אמר רבי יוסף בן קיסמא, ככה אומרת התורה שלנו הקדושה בספר המתוק ביותר שנקרא פרקי אבות. הוא חלק מהמשנה שלנו, והוא אומר, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ופגע בי אדם אחד ונתן לי שלום והחזרתי לו שלום. והמשיך והמשיך ופה אומר ואומר, ואז הוא מגיע ואומר, ולא עוד, אלא שבשעת פטירתו של האדם אין מלווים לו לאדם לא כסף ולא זהב ולא אבנים טובות ומרגליות, אלא תורה ומעשים טובים. בלבד שנאמר, מי שלם אביא את הפסוק הזה. ואני פה באמת אומר, רגע בוא נעצור. אנחנו כולנו חיים את העולם הזה, אוהבים את העולם הזה, כולם אוהבים לקום בבוקר, לקוס קפה שלהם, להנאה שלהם, לקנות, לעשות, לחוות, לראות, לשמוע. ופעם שאלו אותי מה אמר לי רמנו, אתה מאמין בזה? אתה מאמין בזה שלא לוקחים איתנו כלום? אמרתי, תשמע. עובדתי שילד נולד לעולם, הידיים שלו סגורות, שהוא נפטר ידיים פתוחות. מחנה משותף בין נולד לנפטר, זה שהוא בא, פותח, אין כלום, יוצא עם פתוח, בלי כלום, לא לוקח איתו שום דבר. אמרתי, אתה מסכים? אמר לי, כן. אמרתי, בוא אני אגיד לך עוד משהו. בוא, אני אדם ריאלי, אני עד לפני 11-12 שנה בערך, הייתי חילוני גמור, גמור לגמרי, יש בסדר גמור, אני הייתי הגמור, אחרים היו בסדר. אמרתי לו, לא, תקשיב. אתה היית פעם בהלוויה? כן. היית בתי אבלים? כן. תגיד לי, מה מספידים אנשים שהיו עם מלא זהב הכסף? תגיד לי אתה. אומר לי, תראה, משקירים להם חסדים, לא, נו, זה מצוות, זה מעשים טובים. משקירים להם, נו, מה משקירים להם? אומר לי, וואלה, כמו שאמרת, פה במשנה. אני הייתי בהלוויות של אנשים תותחים. תותחים, מדבר איתכם, עבריינים בכירים, מדבר איתכם על שחקני כדורגל, ולא זכור לי שהזכירו לו שום דבר מלבד התורה והחסד. זאת אומרת, בכל מקום שהלכתי אליו, בין החילונים גמורים, בין החילונים לגמרי רחוקים, הדבר היחיד שמזכירים בהספדים וביום המיטה, זה את הדברים הטובים שהם עשו בחיים. אז נכנסתי לעומק הדברים. ואמרתי, אתה יודע מה? אני אתן לך דוגמה, אני בסדר? היית רוצה שאני אספיד את האח שלך? אמר לי, ברור. אמרתי לו, אל תיפגע. מה האח שלך עוסק? מלווה בריבית. הוא הורס משפחות, נכון? כן, אבל הוא גם עוזר רבנו. לא, אני מסכים איתך, נכון. הוא עוזר לארבע משפחות, הורס 400, בסדר, כן. אמרתי לו, תגיד לי, אחיך אוהב נשים? הוא אומר לי, אחי מת על נשים. אמרתי לו, בסדר, ויש לו אישה? יש לו אישה. התחלתי להיכנס אותו למה שאחיו עושה. אמרתי, טוב, בוא נחשוב עכשיו שאחיך מחר בבוקר לא קם, קיבל דום לב. חס שלום, חס שלום. אתה מזמין אותי להספיד את אחיך. הרי הגמרא אומרת, אסור להספיד דבר שקר. אסור להגיד על מלווה בריבית, איזה איש קדוש הוא היה, בואי נא, איזה רחמן הוא היה, יואו, איזה רחמן. פירק את כל העולם, איזה רחמן. אסור להספיד דבר שקר. המספיד יענש והנפטר נענש, אסור להספיד. הלך לעולם האמת, אסור להגיד עליו שקרים. יגידו, בוא תראה איזה שקרים מדברים עליך. חס שלום, בחורה עכשיו כל החיים שלו רקדה בפורום, עפה באוויר. מה? כל היום בכלוב. כל היום כמו יונה עם עלה של זית. איזה כל היום, כן. עכשיו היא נפטרת ואומרים לה, אוי רחלי, איזה קדושה היית, רחל אימנו, ממש. אשת חיל מי ימצא, עוד שתיים כמוך, הלך עלינו. אסור לשקר. אמרתי לו עכשיו, תחשוב שמחר אחיך נפטר ואני מגיע להלוויה. הנה, תחשוב שעכשיו מגיע להלוויה. הגעתי להלוויה, ואבא שלך עומד, ואתה עומד, והילדים של אחיך עומדים, והבנות עומדות. ואז אני, לא משקר, בא ואומר, רבותיי, יוסי יפיוף היה. איזה פוני הצידה. זה לא יוצא מהבית בלי ג'ל. זה כל בחורה שעוברת, מפיל אותה, זה חולה קטינות. מה, לא הייתה קטינה שהוא לא הגדיל אותה.
איזה מכות אני קבל. עכשיו אני לא משקר. טוב, רבנו... לא מתאים. טוב. אספר לך מי זה יוסי. מגדלי יו, שתי דירות. מגדלי נור, שתי דירות. מגדלי מי, ארבע דירות. וזה פה, מה כל יום חפלות? מה זה היה? היה משאיר טיפים למלצרית 2,000 שקל. הוא קטן עליו היה, יוסי היה לארג'. איזה עגבניות יזרקו לי לראש, אה? אבל לא שיקרתי. טוב, אמרו לי, רבנו, תגיד משהו. טוב, אתה יודע מה? היה מחליף רכב כל חצי שנה. ומה? איזה נשים היה מעלה לרכב. איזה נשים. כל אחת יש לה חמת ריסים 400 סנטים קדימה. כל אחת ציפורניים מגרדת מפה עם הציפור. איזה... מה זה חולה? כפר עליו היה יוסי? איפה יוסי? אתה חסר לנו יוסי. איזה אבנים אני אקבל? אבל לא שיקרתי. לא היה מישהו שהיה צריך כסף ויוסי לא ילווה לו ב-15% בחודש. איזה מכות אני? אבא של יוסי יקבל דום לב ממה שאני אומר. עכשיו יושב איתי האח שלו ואני מספר לו דוגמה, הוא נחרד, הוא אומר לי, מה, ככה? אמרתי לו, מה זה אמת? למה לשקר? אמרתי, תגידי, מה היית רוצה שאני אזכיר אדריך יוסי בלוויה? רבנו, תגיד, דברים טובים שעשה. מה אתה רוצה שנגיד? אתה יודע, הוא הכניס ספר תורה לפני 3 שנים. ומה עוד? הוא מאכיל 4 משפחות כל חודש, רבנו, זה 4,000-5,000 שקל, אחי. לא, זה לא פשוט, זה לא 2 שקל. רבנו. מה עוד? הוא אומר, אם הוא רואה איזה סקנה או משהו, הוא עוזר לה, ואם הוא שומע על יתומים, הוא מלביש אותם. זה מה שאתה רוצה שאני אזכיר? כן. אז למה יוסי אחיך, למה אחיך לא היה חי ככה כל החיים? תסביר לי. אם אתה רוצה שבסוף הימים אני אזכיר לו רק דקות ושעות שהוא עבר טובים, למה כל החיים את הרע שהוא עשה אתה לא רוצה שאני אזכיר? אז למה לא התביישת ביוסי שהוא היה חי? אתה מתבייש עכשיו שהוא נפטר, שאני אזכיר את מה שהוא עשה. למה לא התביישת שהוא היה חי? הרי מה נשאר מאדם? אתה עכשיו אמרת בעצמך, לא הלוואות, לא בתים, לא ממון, לא מרגליות, לא אבנים, לא כסף, לא זהב. את זה לא מזכירים כמה היה ליוסי. מזכירים ליוסי את המצוות, תורה, מעשים טובים שהוא עשה. אתה בעצמך מודה שאחרת לא היית רוצה שנזכיר לו ממה שהוא עשה. זאת אומרת, עד לפה, שזה שליש שיעור שלי איתכם, יש לי עוד 2 שלישים, אני רוצה שתגידו שהבנתם, שהוכחתי לכם מהתורה, מהמשנה, באבות, אתם נוכחתם לדעת שבאמת השער שלי לחיבור היה יפה ועשיתי הרבה דברים יפים, אבל בסוף מה שהזכרו לי זה את הדברים שקידשו שם שמיים, שעזרתי למשפחות, ששמתי כיפה על הראש, אמרתי שמע ישראל, שדאגתי ש300,000 ילדים יהיה להם מה לאכול ולא יהיו עניים. אתה מבין שאחרי כל השער וסרט קפטן והחולצות שהחלפנו והחיבוקים שחיבקנו והניצחונות והגביעים והכל, גביע לא לוקחים לעולם הבא. אבל יש גביע אחד שהולכים איתו. זה תורה, מצוות ומעשים טובים. אני רוצה רק שתשמוע מכם, את זה הבנו? הלאה, חלק שני. בחלק השלישי אתם תשתתפו איתי. אומרת התורה. אומרת התורה הקדושה. דע לך בני. שכל אדם ואדם בא יומו, ואין אדם שלא בא לו שעתו, ואל תראה שהשעה משחקת לך, כי לסוף, לכל דבר סוף לא. כך כל תפקיד בעולם יש לו סוף, נהל בית חולים יש לו סוף, כל דבר בעולם יש לו סוף. שחקן כדורגל יום אחד תולה נעליים, גם בתור מאמן תולה, כולם בסוף יש להם סוף. אומר לך דע לך בני, יש דבר אחד שאין לו סוף. והפוך, הסוף שלו היא רק התחלה. זה בן תורה. קח את כל הבני תורה, קח רבנים, בגיל 50, 40, 30 או 80. מתי יותר גדול? 80. מתי מרן הרב עובדיה נחשב גדול יותר? שהיה צעיר בן 30? או שהוא נפטר בגיל, לפני שנפטר בגיל 90? 90. אומרת התורה, כל אומנות שבעולם משתכחת נאבדת, רק תורה לא. וההפך, תורה עם השנים הופכת להיות כמו יין. רק השאלה רגע לפני שנפטרים, מה לוקחים? תהיו איתי, בחלק השני. אם מישהו צריך פה קוצב לב, אני אתן לו. אני רוצה שתקשיבו לסיפור שזה בעצם השיעור שלנו, אני אדרוש אותו, אני אמשיך, ובזה סיימנו. ארצות הברית, United States of America, USA, ידועה שמחלת ההימורים שם לא קטנה בכלל. לא שפה בארץ או פחות, אבל... ושם ידוע שיש לוטו פעמיים או 3 בשבוע, זה נקרא
מגה בול. ככה זה נקרא, סופר בול, מגה בול. ושם כל אמריקה שיש הגרלה, כמו אצלנו, מפעל הפיס, לא טוב, שולחים. ואם תבדקו בגוגל, לפני שנה, שנתיים, שלוש, הייתה הגרלה ועוד הגרלה שבמשך כמעט שנה, אף אחד באמריקה לא זכה. כמה? 880 מיליון דולר. זה בשפה שלנו כפרה, מי שזוכר או מתאבד או מתאבד, לא משנה. קיצור, כן, אחד מהשתיים. באותה הגרלה, כל אמריקה השתתפה. מי לא רוצה? היום יש כוכב נולד, זה מיליונר, מיליארדר נולד. זה ביום אחד, יהיה מיליארדר. תבינו, ילדים בני 12 שאסורים בהימורים, שלחו שליח שישלח להם טופס לוטו. סקנים בלי שיניים, אישה, שתי שערות בפוני. שן אחת טוחנת נשארה לה, זהו, ושן אחת, כן, חותכת מקדים, זהו. שולחת לוטו. אנשים בבית חולים אמר להם הדוקטור, this is last day, יום אחרון, שולחת לוטו. כן, משהו מטורף. כן, כן, אומרים לה זהו, זה last week, והיא מתפללת, God bless me, God bless America, לא משנה. טוב, כולם שולחים לוטו, ההגרלה הייתה בערב, כפרה עליך, נגמרה הגרלה. המספרים שיצאו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6 מספרים בנוסף, לא יודע מה. בבוקר, תוצאות ההגרלה ומספר הזוכים. 880 מיליון דולר. כמה זוכים היו? כמה? אחד אתה אומר? אוקיי. הלאה, עוד תשובות. כמה זוכים היו? איתה אומר שתיים. הלאה. מה השם שלך? אתה שאמרת אחד? אתה אמר אחד. כל אלה שלא זכו, הם הזוכים. כל אלה שלא זכו, הם הזוכים. וואלה, איזה תשובה. אשריך. ורד, מה אתה אומר? שתיים, אתה בראש של איתי, אני בראש שלו. טוב, מה אתה אומר? אחד. הלאה, יש פה עוד תשובות? היציא המזרחי שם, מה אומרים? ההוא שם בסוף, לה פמיליה, מה אתה אומר? שתיים. שתיים, אחד, טוב. רבותיי, לא תאמינו. בעיתון אמריקאי בכיר, כמו כל העיתונים, פורסם המספרים בגדול. סוף סוף אחרי כמעט שנה של הגרלות בלתי פוסקות, בלי זכיות, בלי זוכה, נמצא זוכה יחיד בלוטו. זוכה יחיד, 880 מיליון דולר. אחרי 24 שעות, לא מגיע. אחרי יומיים, לא מגיע. שלושה ימים, לא מגיע. עברו שבעה ימים, לא מגיע. אבל אחרי שבועיים, לא הגיע. אנשים פסו לי, סוף סוף הגיע, לא הגיע. אבל בדיוק אחרי 30 יום, בול 30 יום, ובארצות הברית זה חוק. אתה יודע, שם זה לא כמו פרוצר אותך שוטר, שומע כהן כפר עליך, גם אבא שלי כהן, שומע שיטרית בדודה שלי, האחות של סבתא של צבא של דודה שלי שיטרית. אין פה לדבר עם שוטר, שם אתה מדבר איתו מילה, אתה מקבל נגיחה. זה כל שוטר שם, זה קריס רוק, זה ההוא של אנדר ארמו, זה לא פה! זה לא פה, שומע, אחי, כפרה עליך, שיקח לך קדוש בש לתרופות, שיהיה לך איזה תרופות! שם אתה מדבר מילה, אתה נשאר בלי אף שבועיים, מה קרה לך? אתה נושם דרך הסנ... מה קרה לך? הנשימה שלך הופכת לידך האוזן, זה לא פה ככה, מה פתאום? חוק זה חוק, חצי שנה, לא תיקח את הטופס? הלך ההגרלה עוברת לשבוע הבא. וואי וואי וואי, אבל אחרי חודש, אחרי חודש... יש לו זמן להתגרש. אחרי חודש, איתי? לא הגיע. רבותיי, ארצות הברית משתגעת, ארצות הברית אוהבת צהוב, אוהבת וואה, מי זה הזוכה ולא הגיע? אמרו, אולי הוא רוצה להוריד פרופיל, לא רוצה להנמיך, אבל הלהבות באמריקה רק עולות. לא הגיע. עברו חודשיים! לא הגיע. שלושה! לא הגיע. ארבעה חודשים, יש זוכה בלוטו, רק לא הגיע. אחרי חמישה חודשים, חודש לפני, לא הגיע. אתם לא מאמינים. אדם בן 64, מיסטר אחד,
יצא מהלינקולן שלו שנת 94. זקן אמריקאי, פטריוט, עם דגל על המצח. נכנס לחנות קפה שנקראת עידן סטארבקס. והוא נכנס, אומר, היי, you know my, אתה יודע, את הקפה הרגיל שלי, מוקצ'ינו, פוקצ'ינו. הוא מכין לו את המוקצ'ינו, והוא כזה מסתכל למעלה, אומר, וואו. אומר לו, מה זה? אומר לו, אמר לו, מה, אתה לא יודע, כל אמריקה על הרגליים? אומר לו, 5 חודשים אין זוכה בלוטו של המגה בול. וואו, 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 וואו. עכשיו, זה הזקן הזה, מגיל 12, שולח אותם מספרים בלוטו עד גיל 60, עד אותו יום. הוא מסתכל למעלה, אומר, מה, אין זוכה? כאילו, באנגלית. אומר לו, לא, לא מוצאים אותו. ואומרים שהוא מאזור כזה וכזה, הוא אומר לו, וואו, אתה עושה? מסתכל על המספרים, הוא רואה פתאום, 3, 7, 12, 18, 21, 27, 32. מסתכל, אומר לו, אחי, תקשיב, עזוב את הקפה, אני... קח מה שמגיע לך, נסע הביתה. נסע הביתה, מבסוט של החיים! אומר לי, אשתו, קוש קוש. חלס, 5 ילדים, חיים בעניות, נגמר העניות, נגמר העניות. מה קרה? הוא אומר, את יודעת ש5 חודשים אין זוכה בלוטו? אומרת, כן, מה, לא ידעת? הוא אומר, ידעתי. נו, והוא אומר, הנה הזוכה. אני אומרת לו, מה? זה המספרים שלי, מאמי, דרלינג, עם אח שהיא מאח שלי. מה זאת אומרת? השם ייקח אותך, זה המספרים שלי. זהו! That's it! אני עשיר, אני זהו! נכנס לחדר, מתחיל לבדוק במכנסיים, בז'קט, מתחיל לבדוק בז'קטים שלו. איפה הטופס? שם את הטופס, אני בא מביא, הטופס תמיד פה. אין טופס. מתחיל לחפש. מתחת לז'קט, במכנסיים שהוא לבש אז, בכיס, בעוד כיס, בעוד כיס, בעוד כיס, צועק עליו, אומר לו, איפה הטופס? אומר, איזה טופס? טופס של זה, זה המספרים שלי. זה אני שולח כל יום, אני אדם שולח את המספרים האלה, זה המספרים שלי. אומרת לו, נו, ואני זכר, אני מיליונר, אני, נו, ואין טופס. אתם לא תאמינו. הוא נכנס לבלבלות, הפך את כל הבית. זה איך אמר שמשון, תמות נפשי עם פלישתים? זה אני הולך לבנות עכשיו 200 בתים כל החצי, הכרטיס של ויזה, זה הופך להיות שלי, מה זה? אין טופס. אני רוצה לקצר לכם, כי לא רוצה להכביד עליכם, אבל עברו 24 שעות. הוא לא מצא טופס. הוא הפך את כל המכנסיים, את כל הז'קטים, את כל החולצות. הוא לקח את הלינקולן שלו. והוא אמר, אני מה לינקולן? אני קונה מסוק של קובי בריינט. מה זה לינקולן? התחיל לפרום את כל עד שימצא, פירק את האוטו, אין טופס. טוב, הוא אמר, אני אביא מנקים, אני אביא מסדרים, אני אביא איזה היספנים, אבל אמר, רק רגע, אם תעשו את הטופס, יקחו את הטופס, אין שם שם, יקחו את הטופס, יקחו את זה. טוב, אני אביא את כל הבנים, אני אספר להם שזכיתי בלוטו, תמצאו טופס, אל דאגו, כל אחד יקבל $1,000,000. הביא את הילדים, הושיב אותם, רבותיי, זה הבית, זו הקלה. להתחיל לחפש טופס. הטופס נראה גודל כזה, הוא מקופל, אני זוכר, אני תמיד מקפל. אני שם תמיד פה, אני בא הביתה, שם מתחת לבגדים, אני זוכר, זה יש טופס. רבותיי, עוברים יום, יומיים, 3, 4, 5, 6. הבן אדם מתחרפן, פירק את הפרקט של הבית. זה לא פרקט כמו אצלנו פה, חרת, אתה טיפת מים מתנפח. זה פרקט מעץ, אתה מפרק את הפרקט, לא נשאר רצפה, אתה מגיע לאדמה. התחיל לפרק, לפרק, אין טופס. אבל השתבח שמו לעד שבוע לפני, כל אמריקה על טיל. אם עוד שבוע לא מגיע הזוכה, הפרס עובר לשבוע הבא. שבוע לפני, מה אתה אומר, טניסאי שלנו? מצא את הטופס או לא? מה, אתה אין לך, אתה אומר, אין תקווה לטופס. אין טופס, אין טופס. יומיים לפני. הבן אדם לא מוצא את עצמו, אין כבר בית. המיטה בסלון, הסלון במטבח, המטבח בשירותים. השירותים של השכנים. אין בית. אבל אין טופס. עכשיו, אתה יודע מה זה? בן אדם יודע, יש לי ביד $880,000,000. זה ביד שלי. זה פה אצלי בבית. זה בבגדים שלי. זה אם זה בכביסה, אני חיפשתי לראות משהו, כלום. שום סימן לנייר בתוך מים, כלום!
הפכנו מכונות כביסה, שברנו את המכונות, הפכנו את האין טופס. אבל אני יודע שיש אותו. זה המספרים שלי, כן. אין זוכה, יש זוכה. ועובדה שאף אחד לא בא, הנה אני. הכל, זה יש לי טופס, אני יודע שיש לי טופס. אתה מבין, בן אדם כבר כמעט חודש חי בהרגשה, יש לי 880 מיליון דולר, רק אני צריך למצוא את הטופס הקטן שאיתו אני לוקח את הכסף. ואין לי טופס. קהל קדוש, 24 שעות נשארו להביא עד 6 PM. ב-6 PM סוגרים את הסופר, את המגה בול ב-United Steak. הבן אדם מחפש את מיואש. בבוקר הוא קם. קוצב לב, אתה צריך כפרה עליך. אתה לא עומד בזה, אתה? אתה מרגיש כאילו זה הטופס שלך עכשיו, איבדת אותו, אה? קלטתי אותך כפרה עליך. אתה עכשיו בהרגשה, זה הטופס שלי לא מוצא אותו, רבי. היי. אתה מכיר את זה, אה? אמר לי פעם מישהו, רבנו, אני יושב בטקסס הולדם, אמרתי לו, נו. אומר, אני אמר... איתה, הוא אומר לי, אני מחזיק את הקלפים ביד. אני מתופס, אני רואה זהו, אני אומר, כפרה עליך, אבא, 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 תן לי פה עוד אס אחד, אבא, אני קורא אותם, אבא, עוד אס, כפרה עליך, אבא, אם אתה אוהב אותי. הוא אומר, רבנו, אתה לא מבין, זה לא עזר לי. אמרתי, תגידי, רבנו, תגידי, אתה מטומטם, בורונה מעזור לך בקלפים, אתה דבו. הייתי, שבוע שעבר הייתי בשיעור ברמת גן, שיצאתי מרמת גן. נסעתי לעוד שיעור אחרי זה, אז באתי לתחנת דלק, היה איזה מבוגר, מבוגר. היה מברוס של החיים, כאילו נפל עליו מסעית של, מסעית של סולר, נשפכה עליו, הוא פרצוף מסכן של נפט, פח, עכשיו ריחמתי עליו. אמרתי, איך אני עושה לו קצת שמחה בלב? אתה יודע, קצת שמח אותו. אז הוא בא, אמר לי, 95. אמרתי לו, 95, כן, אבא. אבא מה? אמרתי, כן, אבא לי. טוב. אשראי. אמרתי לו, מה? אומר לי, אשראי. אמרתי לו, כפרה, אשריך. אשראי, אומר לי, מה? אמרתי לו, אשריך. אמרתי לו, זה אני אעשה, מסכנים, אנשים הם כולם מבוסים. אין אחד שמח. אין אחד שמח, אבל זה ברוך השם, טל שמח פה. טוב. קם בבוקר, אין טופס. הדליק את הווייז עם הבן שלו. הבן שלו אומר לו, אבא, גם אם יהיה טופס, לא שווה כלום. למה? אומר לו, נסיעה לסופר בול, זה שעה 37 מינט. עכשיו שעה 4. גם אם תביא מטוס, לא תגיע. גם אם תמצא, עזוב, לא יעזור. אבא יושב על המיטה, 4:16 דקות. PM, צהריים. מסתכל ככה על הרצפה, אומר, גד, גד. וואי, וואי, למה יאמרו הגויים כתוב? השדה שהייתה לו מפורקת, כמו איקאה, נכון? איך קבלו שדה מאיקאה, נכון? מפורקת, אפילו הידית לא מחוברת לעצמה, נכון? כלום לא מחובר לכלום. פתאום הוא מסתכל ימינה ליד המיטה. יש לו קיר שאותו הוא לא פירק, מה יש פרק קיר? אבל בקיר יש פאנל. הפאנלים בארצות הברית זה מעץ 10 סנטים גובה צמודים לקיר. והוא רואה את הפאנל שלו, לא ישר, הולך ככה בווינץ', יעני, יש איזה... 4:17 דקות הוא מסתכל למטה בווינץ'? מה יש לך, אתה, מה? איתי, מה אתה אומר? לא מצא. איתי, איבד תקווה לגמרי. עידן, מה אתה אומר? מצא. יש טופס. מצא. תראה, אנשים פה נכנסו, אנשים פה יש מטחה... נרגעתם. פתאום הוא מסתכל על השעון, יוצא החוצה, קולט, בודק את המשרד, אתם מכירים את זה, אני מכיר את זה על עצמי. כשאתה לא זוכה, אתה זורק טופס לפח, אבל כשאתה זוכה, אתה בודק 200 פעם, באמת זה המספרים שלי? באמת זה, זכיתי? אתה לא מאמין שזכית, אתה לא מאמין שבאמת תפסת את זה. אתה בודק את עצמך 300 פעם. בדק, מסתכל על השעון 4:27. שעה 37, מתחבר לו. יוצא החוצה, האוטו מפורק. הילדים אומרים לו, שמע, אם האוטו שלי לא נגיע. מסתכל על הווייז, מראה לו 6.18 דקות הגעה. עצר מישהו, נהג מונית, אמר לו, סטאפ, אמר לו, תקשיב. אמר לו, מה, אתה משוגע, זקן, אתה עוד יומיים מתגדל לגדל שמי רבה, למה להתאבד? אמר לו, לא, תקשיב, אם אתה לוקח אותי לסופר מגה, זה מגה בול, אני מהיום מבטיח לך, אתה לא נהג מונית. יהיה לך נהג משלך, מיליון דולר מתנה. אתה מבטיח לי, מבטיח לי. קח אותי. הוא שמע את זה. הנהג מונית, תחיל לדור. איך שהוא עולה למונית? 6:19 דקות הגעה.
עוברים כמה דקות, 6:17, 6:16, 6:14, 6:10, 6:07, 6:03, 6:02, אבל נשארו עוד 6 דקות. ההוא נתן, טה, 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 מה זה? אל תשאלו. הגיע לאזור של המגבול 5:57. אמר לו, אבל איזה פדיחה. אומר לו, המגבול צד שני, וזה פריווי, 6 נתיבים לכל מקום. פרסה זה 12 דקות. אמר לו, עצור. אני אלך ברגל, עצור. יצא מכוניות. עובר נתיב, 2, 3, 4, עובר את הצד 5:59. חכה, וום, וום, ארוך, אתה יודע, כמו... עובר עוד נתיב, עוד נתיב, עוד נתיב, עבר דרך, התחיל לרוץ לכיוון המגבול. איך שהוא בא לחלום במגבול, דופק בדלת, סגור. יוצא אליו. לברון ג'יימס 1.2 מטר 40. כל שריר השתבח שמו לעד. מה זה שריר? אומר לו, I'm sorry. מגבול, it's closed. אומר לו, מה קלוז? יש לי טופס ביד, זוכה. I'm in the winner, I'm in the million, אני בי איזה הוא. הייתי, תתבלבל, אמר לו, I'm sorry. מגבול, it's closed. אומר לו, תסתכל. אומר לו, yes. 6:0.18. אתה איחרת ב-18 שניות. אומר לו, please, please. שום, please, אומר לו, מה זה? זה גנון. Closed. Rules, it's... חוק זה חוק. אומר לו, אני מתחיל, תקשיב טוב. אם אתה פותח קר מיליון דולר, אמר לו, שוחד, חכה ל-FBI. ההוא ניבל, מסכן, חזר לאוטו. בחדשות הנהג מונית שומע שבמגבול הודיעו שהפרס הגדול עובר לשבוע הבא. זה החלק השני של השיעור שלי. אנחנו הולכים לחלק האחרון, רק לפני שנגיע אליו, יש לי שאלה. תהיו כן אמיתי. אמיתי. תחשבו שהייתם במקום אותו זקן. תחשבו שאתם עכשיו בתור אותו אדם, אני, 64 שנה עובד כמו חמור, 5 ילדים, הבית מפורק, האוטו מפורק, היה לו טופס ביד 0.5 שנה. הוא מצא אותו בשנייה האחרונה, והוא איחר ב-18 שניות לבדות אותו. איך הייתם מרגישים? טל, בא לך למות כפרה עליך, אני רואה אותך, אני קלטתי אותך. אתה עצור בשבילה. מה אתה חושב? עידן, מה אתה חושב שהוא מרגיש באותו רגע? להתאבד. מסכים איתך. מה זה נראה לך? מתאבד, מה זה? טל, מה אתה אומר? הנה, מה אתה אומר? קשה מאוד. קשה מאוד. אבל תתאר לי במילה אחת מה הוא מרגיש בתוכו. איזה מילה הכי מתאימה, איתי, למשהו, אה? פספוס. איך? לוזר. אתה אומר פספוס. מה המילה שאתה יכול להגיד לי הכי... עכשיו הוא יושב, אכזבה. אתה אומר, עכשיו הוא יושב בבית, מחזיק את הטופס. אם הוא מגיע 18 שניות לפני, הוא מיל... תבין, ה-18 שניות מבדילים אותו בין להיות מולטי מיליארדר, מיליונר, לבין אותו אני שנשאר בלי כלום. מה המילה הכי מתאימה למה שעכשיו הוא יושב בבית על המיטה שלו, שהיחידה שנשארה שלמה? מה הוא מרגיש? מרוקן, אה? יאוש. אני מחפש את המילה, שתביאו לי... תנו לי את המילה שאני מחפש. אני מחפש מילה. בגידה. איך? מה בגידה? כפרה עליך, תראית יותר מדי תלנובלות כפרה עליך. אתה חי בסרטים של פרור כפרה עליך. הלאה. הלאה. אה? שבור. תנו לי את המילה שאני מחפש אותה ואני ממשיך עוד שליש קטן. חטא. חרטה. מי אמר? אשריך. הדבר שמרגיש אותו זקן זו חרטה. יש לו חרטה גדולה, איך אני לא חיפשתי שם, איך אני פספסתי שם, איך אני לא בזמן הגעתי לשם, איך אני נשארתי במקום שנשארתי ולא פדיתי את מה שהיה לי בידיים שלי, יש לי חרטה! יש חרטה יותר גדולה מזה? אני רוצה להגיד לכם, אין. לא עליכם ולא עלינו. אוגוסט שעבר למניינם, אני במושב חוסן אצל אריק.
ממש לפני שנה. התארחתי עם המשפחה. וכל יום יצאתי משם, ממושב חוסן, להשכרה ושיעור אחר, כי אני יש פעמיים בשנה שאני נח. ואני לא אשכח, יצאתי להרבה מקומות, לרמלה, לראשון, לרמת השרון, הייתי ברעננה. אבל המקום הכי קשה שהייתי בו זה היה בקריות. אמנם הכי קרוב למקום שבו דרתי באותו זמן. אבל זה מקום שקשה לי לשכוח אותו. הגעתי לבית של אבא שקבר ילד. ובדור שלנו לצערי כתוב, רגע לפני שבא משיח, כולנו שרים את זה מוצא שבת, והשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. הדור הראשון היה שבנים משיבים את אביהם לקבר, קוראים עליו קדיש. בדור האחרון זה אבות משיבים את בניהם לקבר, וקוראים עליהם קדיש. ולצערי שלא תדעו, אנחנו בדור הזה של אבות קוברים ילדים, והתורה אומרת, כשם שבניי גלו ממני ועזבוני, כשם שהילדים שלי עזבו אותי, הלכו לתרבות של גויים, נגדי, מפגינים מולי, בזים לילדים שלי, בזים לתורה שלי. הבנים שלי גלוני, אז יצאו לגלות מני ועזבוני. כבנים לאב שעזבו, כך בניהם יעזבו אותם. כך נוהג הקדוש ברוך הוא, אומר את הגמרא, מידה כנגד מידה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר המהרש"א, אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, הקדוש ברוך הוא זה כמו מראה. אם תראה למראה שתיים, היא תראה לך שתיים. אין מראה שתראה לארבע, היא תראה לך שבע. מראה, מה שתראה לה, היא תראה לך. הקדוש ברוך הוא, מה שתעשה לו, הוא יעשה לך. וגם אם זה ייקח 70 שנה. ימי שנותינו בהם 70, גבורות 80. וכל אחד בסוף משלם. וכל אחד בסוף מגיע לדין אצל הדיין. כי יש דין ויש דיין. ואני לצערי הגעתי לעוד בית. כמה פעמים בשבוע אני מגיע, לא עליכם. מי שיש לו ילדים יודע מה זה ילדים, איתי. זה עד הילדים. אני אמרתי פעם באיזה שיעור, יצאו עליי, ואלה שיצאו עליי יכולים לקפוץ עד מחר. אמרתי באיזה שיעור, רבותיי, אני מודה. כובע, ז'קט, לא שכחתי מאיפה באתי. אם מישהו ייגע בסערת ראשם של ילדיי, יכול להיות שאני לא אלמד תורה יותר. אבל ללמוד תורה במעשיהו 30 שנה אני אלמד. לא, ללמד אני לא יוכל. ללמוד ודאי שכן. טוב, אה? עד הילדים, עד הילדים, עד הילדים, בואי נעד הילדים, סיים, תקרא לי בצד, מה קרה לך? ואני רגיש כלפי הדברים האלה מאוד, אני גם מאוד רגיש עד שאני בוכה, מה זה בוכה עם כולם? קשה לראות אבא קובר ילד. אני אספר לכם את זה כאילו זה היה אתמול, נכנסתי למשפחה שם בקריות ואני נכנס ואבא כזה אנטי תורה, לא רצה שיעבור דרשנים, אבל האחיין שלו ואני חברים מאוד טובים ככה, מקריית אתא. אז הוא אמר, תראה, זה משלנו, וזה... נכנסתי, לא באתי לדרוש. טיפש מי שרוצה לנחם אף שקבר בנו. אי אפשר לנחם אבא שקבר בן. אי אפשר. פעם אחרונה שראיתי את זה, זה היה שבוע שעבר, בפרדס חנה. אבא קבר ילד בן 33 מדום לב. קשה לראות את זה. אי אפשר לנחם את זה. מי שמנסה לנחם הוא מטומטם, סליחה. אי אפשר לנחם את זה. אפשר לנחם בן שקבר אבא. אבא שקבר בן, אי אפשר לנחם. אי אפשר להרגיע אותו. כמו שהייתם בשיעור שלי, רואה, עידן, זה 70 שנה של בכי, זה לא כמו בן שוכח את אבא. בן שוכח את אבא. בן אחרי יום יומיים, שלוש כבר דחקות בסוכת אבלים, אחרי שנה כבר יוצא לחופשי, מרגיש את נחתה. אבא שקבר בן 70 שנה הוא חי מת. זה לא חיים. אבל הסיפור שם היה שונה, איתי. הנה, תראו, הסיפור שם שונה לגמרי. שם היה אבא שקבר ילד בן 5. ואני אומר לו, אנחנו נעשה הכל בשביל הילד, אל תדאג. הנשמה, דיברתי אליו ככה, אתה יודע, על הילד, לא בשבילו. אומר לי הרב, נפתח אליי. אומר לי הרב, אתה יודע איך אני מצטער? אתה יודע איך אני... שנייה אחת, אם הייתי מקשיב לאשתי, זה לא היה קורה. זה לא היה קורה. ואני לא ידעתי. מה הוא מספר לי? שיום חמישי אשתו אמרה לו, אל תכנה פה. תכנה בחוץ. והוא חנה על הצינור של ההשקיה. ויום שישי, הוא בא לשטוף את האוטו, הצינור של ההשקיה מתחת לגלגל. עכשיו מה, אתה יודע, הצינור מתחת לגלגל סתום. אז אשתו אמר לו, יאללה, יא תמאי, יא קמצן, תיקח את האוטו ראשון לשטיפה. הוא אומר, לא, אנחנו רואים שבת נוסעים לטייל באיזה מקום, נוסעים לאיזה ככה לטייל, אני רוצה שהאוטו יהיה נקי. 5 דקות אני אשטוף. לא, אל תשטוף, צריך, נו, זה... אמר לה, עזבי, 5 דקות אני אשטוף. הבן שלו רץ, אומר לו, אבא. אמר לו, לא.
אני יכול לעזור לך? אומר לו, כן, אבל תמתין, אני אזיז את האוטו אחורה. אומר לו, טוב, אבא, אני יכול לסב את דעתך? הוא מספר לי, אבא. אז אמר לו, לא, 5 שניות, אני רק מוריד המברקס וזהו. אבא, טוב, אני אסב לידך במזגן, אבא, חם, חם לי כזה, אבא, בבקשה. הוא אומר, לא, אמר לו, תמתין 5 דקות על המדרגה. 5 דקות, 5 שניות. אומר הרב, אלי, תחנן אליי, תן לי לשבת לידך, תן לשבת עליך כמו שאני אוהב. אמרתי לו, זה לא נסיעה, זה רק להזיז את האוטו 0.5 מטר אחורה. אומר הרב, האוטו לא זז אחורה. הייתי צריך להניע אותו, לשים רוורס. שמתי רוורס, האוטו נתן לי מכה אחורה של איזה מטר, ושמעתי, בום! גמרתי את הילד. לא שמתי לב שהילד מרוב שכל כך רצה היה מאחורי האוטו. הרגתי את הילד שלי, רבנו. אני מסתכל רגע עליו, אני מסתכל על הסיפור של האיש לוטו שפספס. אתה יודע, הוא בכה, אמר לי, הרב, אם רק יום חמישי לא הייתי חונה על הצינור, אם רק הייתי מקשיב לאשתי לא לוקח את האוטו לשטיפה, אם רק הייתי שם אותו איתי באוטו, אם רק, 200 סימנים נתן לי הקדוש ברוך הוא, 200 סימנים נתן לי אבא שבשמיים, ואני לא הקשבתי להם, והם אני יושב שבעה על ילד שאני הרגתי אותו. וזה החלק האחרון של השיעור שלנו. רבי נחמן מברסלב, הגאון מווילנה, הרמה מפנו, רבי שמעון בר יוחאי, כל גדולי התורה, העולם, מראשונים ואחרונים, תורה נביאים כתובים. ובמיוחד, במיוחד, במיוחד, ככה כותב הזוהר הקדוש, אומר ברגע הפטירה של האדם, ברגע שאדם עוזב את העולם, ברגע שהוא עוזב את העולם, מה שקורה רואה גופו מוטל הארץ ונשמתו השמיים העולה. מי שפעם חלם את עצמו נפטר, אז יודע שאחד מהדברים שאדם רואה את עצמו נפטר, זה שהוא רואה את הגוף שלו מלמעלה. אבל תשאלו אדם שחלם על עצמו נפטר, איך הוא ראה את הפטירה שלו? הוא תמיד חלם שהנשמה עולה למעלה ורואה את הגוף למטה, איך עושים את הלוויה וכדומה וכדומה. אומר הזוהר הקדוש, אומר ברגע הפטירה של האדם, שזה כאסך ברגע, בשנייה, אדם נוסע בכביש, פתאום באותה שנייה, לא עלינו, בום, תאונה. באותו רגע הוא לא היה מוכן לזה. אם הוא נפטר, הסימן לפטירה שרואה גופו מוטל ארצה, ואין לו כוחות להזיזה משמיימה. זאת אומרת, הוא מלמעלה רואה את הגופה שלו מוטלת, מדממת, שבורה, גמורה, במצב של דום, והוא לא יכול להזיז את הידיים. ובאותה רגע אומר הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, שכולנו פה מאמינים בו ואוהבים אותו, ומתפללים ומשתתחים אצלו בישועה וסגולה שרוצים ממנו. אומר הזוהר הקדוש, באותו רגע נכנס טירוף הדעת לאותה נשמה. מתחילה הנשמה להיות מטורפת. היי, אני רוצה להזיז את עצמי, איך אני לא אומר? הנה אני, זה אני, קום. אין. ורואה איך מטפלים בה, ואיך, רואה את הטיפול שעושים בה, ובאמבולנסים, ואנשים, ובכי, וצרחות. וטירוף נכנסת בנשמה. עד שאומר הזוהר הקדוש בדף, בפרשת לך לך דף עין תת, 3 מלאכים מלווים את אותו אדם. והמלאכים הם 3, מי הם? אחד שאומרים לו, זה הזכויות שלך, פלוני. השני אומר לו, זה העבירות שלך, פלוני. והשלישי אומר לו, אני זה שבאתי לקחת אותך בשנייה שנקבע לך מיום מבלדך. אני מיום שנולדת, זה השנייה שנקבע לך. יש מצוות שבהם מאריכים ימים. אדם חלם את עצמו נפטר, יכול להאריך שעות וימים. אדם עשה חסד, צדקה, מאריך שעות וימים. אדם התגאה על אחרים, התנסה, מקצר ימים. אדם בעל אישה נידה, מקצר ימיו, כמו שאומר התנא דבי אליהו. עם האישה שבאה עם התפילין והטלית, אמרה, למה מת בחצי ימיו? בעל נידה. יש הרבה דברים שמקצרים ומאריכים ימים, אבל יש יום שמשמיים נגזר. וזה המלאך השלישי, אמר לו, באתי לקחת אותך בזמנך שנקצב לך. ובאותה רגע הנשמה מרגישה טירוף מטורף. ומה הטירוף אומר הזוהר? הטירוף הגדול ביותר זו החרטה. שמתחרט על עיבוד השנים והימים והזמן שהיה לו בעולם הזה ועוד אינם. עד שאומר הזוהר החדש בדף ל"א עמוד א', אמר רבי פנחס, מה הטירוף שעליו מדבר הזוהר?
הטירוף אומר, אמר רבי פנחס, בשעה שהנשמה יוצאת מהגוף, מתחרטת למה לא שבה בתשובה ולא שינתה את מעשיה. שהרי מה שיזכירו לה עכשיו, בלווייתה ובהספדה ובימי השבעה ובשנה וכל ימי חייה, זה את התורה והמצוות שאספה בימיה, ולא יותר מזה. הנשמה שיוצאת מהגוף עכשיו מבינה, בואי נע, זהו. אין יותר ימים. אין יותר חיים. אין יותר לשנות, אין יותר לעשות, אין יותר כלום. ועל מה מתחרטים? על הזמן שבזבזנו לבטלה. אומר הזוהר הקדוש, על מה תתחרט? על הזמן שבזבזת לבטלה. על הזמן שבמקום לעשות טוב עשית רע. שאל לך משעמם, העלית שטויות בטיק טוק, והעלית עוד תמונה יחסה באינסטגרם, ועשית עוד עבירות בזמן שיכלת לעשות מצוות. ועכשיו את עולה השמיימה ומתחרטת, מזדעזעת, זועקת. אומר, הגר"א הקדוש, אם אני אספר לכם, אולי שבועיים שיעור צריך, מי זה היה הגאון מווילנה? רבי אליהו מווילנה, הגר"א הקדוש, הוא הגאון הגאונים. והוא אומר, שמעו מה הוא אומר, ואיך זה מתקשר לשיעור שדיברנו, ובזה נסיים לחלק הראשון והשני. תשמעו מה אומר הגאון מווילנה. אומר הגר"א הקדוש, כותב, גודל עוצמתה העזה של צער הנשמה, והנפש הכואבת, והזועקת והנשרפת, היא עזה וכואבת עד שמבין הכל שהיה כאן אבל. עד כדי כך שאין בכוח האדם לצייר בשכלו את גודל שבירת ליבו והחרטה שבו, שבאותה שעה מרגישו. ואם אי פעם התחרט אותו אדם, איזה מילים, אם אי פעם התחרט אותו אדם בחייו, שהרי אין אדם שבחייו לא מתחרט או עובר צער ויסורים, ש-42 מסעות לו בחיים, כמניין אימא, אימא אדמה, אומר, אם אי פעם התחרט בחייו, זה לא אחד מהצער של מה שמתחרט את הנשמה על איבוד הזמן והימים שעברה. אותו אבא בקריות, אותו מיליונר בלוטו, שמתחרט על ה-18 שניות שהוא לא הספיק, אותו אבא שאומר לך, אם רק לא הייתי מזיז את האוטו, הייתי מעלה את הילד, אם הייתי, את ה-200 סימנים שיראה לי השם, אל תעשה, אם הייתי יכול לשנות, יש לי חרטה גדולה. החרטה שיש לו, אומר הגאון מווילנה, ההוא מהלוטו, ההוא שקבר את הילד, זה לא אחד מאלף חרטה על איבוד הזמן שאיבדנו בעולם הזה. יש שיר ברוסית, יש זמרת כבר בת 80, קוראים לה אלה בוגצ'ובה. היא זמרת שיש לה שיר אחד מפורסם שכל רוסיה שרה אותו, כולל פוטין, כל שנה היה בוכה ששומע את השיר שלה, והיא הייתה שרה לו עד גיל. זה פוטין שתדעו, היה כל שנה מבקש את השיר, את השיר הזה. ומה השיר שלה? ברוסית המילים זה ז'יזני וזמוז'נה פבירנות נזת. את החיים אי אפשר להפוך אחורה. עברמה ואת הזמן אי אפשר לעצור. את זה אומר הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב, כך כל שעון שמתקלקל, אפילו שעון חול, אפילו רולקס דייטונה, למרות ש-95% פה סופר קופי במדינה, אבל קח אותם. שעון כזה יכול לעבוד. אם הוא מתקלקל, הוא נעצר. אבל אפילו שעון חול לא הולך אחורה. הזמן שלנו, איתי, רק הולך קדימה. הימים שלנו, היום בן כמה אתה כבר? 23. ואתה, עידן? ואתה, כמה אתה? 40. שנה הבאה אתה תהיה 41? אתה כבר לא תהיה 39. הזמן של האדם לא הולך אחורה. הוא הולך רק קדימה. פעם אבא שאול, הקודש קודשים, יצא מהישיבה עם ילד שאמר, אני כבר לא יכול ללמוד כל היום תורה, אני רוצה לראות בחוץ מה שכולם רואים, ליהנות מהחיים. אמר לו, תעלה לאוטו, נסע איתו באוטו. הוציא מהכיס 100 שקל, זרק מהחלון באמצע נסיעה. אמר לו, רבנו! 100 שקל! נסו עוד טיפה, ירדו לכיוון מבשרת ציון. זרק עוד 100 שקל, רבנו! שמר לו. מספר רבה שאול, זרקתי 700 שקל במשך 3 דקות מאוטו מהחלון. אמר לי, רבנו, אתה משוגע, תן, תעצור, אני אסוף. אמר לו, תראה, על איבוד דמים אתה בוכה, ודמים שווים. כמה אנשים נפלו בממון וחזרו? כמה אנשים איבדו כסף ובסוף מצאו? כמה אנשים נפלו ובסוף עלו? כמה אנשים איבדו דמים, כספים? למה הם נקראים דמים? כי בגללם רוצחים, בגללם עושים הרבה שטויות בחיים. אומר לו, על דמים תראה כמה אתה בוכה.
אך על דמים שאתה בוכה הם חוזרים. ועל ימיך שלא חוזרים אינך בוכה. על איבוד דמים כן, על איבוד ימים לא. אמר לו, טיפש כמוך, תחזור לישיבה, תלמד. היום שעבר פה, לא חוזר. היום הזה, התאריך הזה, היה, מת. אין אחורה. מה קדימה? אתה נוסע מחר לאימון. מה אתה עושה? אתה בסדר, אתה נוסע לאימון, אתה מפרנס את הבית. בסדר. ברוך השם, יש הרבה הרבה, ברוך השם. לא, לא מחללים שבת, שחקים כדורגל, ברוך השם. הרבה אני מכיר. הרבה, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, הרבה אני מכיר. משחקים, לא מחללים. אומר לך רבנו, אבל דע לך, אני למדתי מהשיעורים שלך שאני נוסע לאימון, אני שומע שיעור תורה. נכון, אני עכשיו הולך, עושה את העבודה שלי, מפרנס את הביתה, בדרך לאימון אני שומע שיעור. בדרך חזרה אני שומע שיעור. אתה יודע, אתה תעלה לשמיים. אומרת הגמרא הקדושה, כל אדם עולה לשמיים. ולפני שהקדוש ברוך הוא, ככה מביאה הגמרא במסכת שבת דף למד א', אומרת הגמרא, שואל אותך הקדוש ברוך הוא, נסעת ונסעת באמונה, היית אדם ישר? קבעת עיתים לתורה? פלפלת בחוכמה? ציפית לישועה? עסקת בפריאה ורבייה? הבנת דבר מתוך דבר? אומר הקדוש ברוך הוא, הגמרא הזו דנה במה ששואלים אותך למעלה. אבל לפני זה הקדוש ברוך הוא מראה לך, רגע לפני שהוא כותף אותך, הוא מראה לך, אומר לך, בוא צדיק בוא. איתי, בוא צדיק בוא. בוא תראה עוד איתי אחד, ממש דומה לך. תראה מה הוא עשה, מה אתה עשית. ואתה אומר לו, אבא, אני גם רוצה לעשות כמור. אומר לך, לא, איתי, מה שהספקת עד שנלקחת, הספקת. תראה מה הוא הספיק. ואז מראים לך איפה הוא ואיפה אתה. איפה מקומך ואיפה מקומו. מה שכרו? מה שכרך? ואז אתה אומר לו, אבא, תוריד אותי, נשבע לך באמא שלי, אבא, באמא שלי. אבא בדודה שלי שנפטרה שלי שם, אבא, כפרה עליך. תוריד אותי, אבא, דע לך, אני יותר טוב ממנו. אומר לך הקדוש ברוך הוא, במתים חופשי. לא הראני, אדם וחי. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אדם, כל אלה שחזרו פה במוות קליני, מספרים שהם ראו ואחוו, אבל את הקדוש ברוך הוא לא ראו. למה? מה כתוב בתורה? לא הראני אדם וחי. אם מישהו ראה אותי, הוא נפטר במקום. גמרא חגיגה י"ד ב' שמה, ארבעה עלו לפרדס, מי שראה אותו, נפטר. אי אפשר לראות. אם אתה רואה, אתה נפטר. מישהו פעם אמר, אני רוצה לראות את אלוקים, תראה לי את אלוקים, תראה לי את אלוקים. אמר, אתה רוצה לראות את אלוקים? אמר לו, כן, תראה לי. אמר לו, טוב, מחר בצהריים, תביא את כל תביא מה שאתה רוצה, תביא, מחר, אמר השם, מביא את כל התקשורת, מביא, אני רוצה, אם תוכיח לי שאני יכול לראות את אלוקים, אם תוכיח לי, אני חוזר בתשובה. אמר לו, בסדר, תביא את זה, 12 בצהריים מחר, תביא את זה, בסדר. 12 בצהריים, אמר לו, נו, איפה הוא? אמר לו, בוא, יוצאים החוצה, אמר לו, סתכל, השם מסתכל, אומר לו, אני לא יכול להסתכל. אומר לו, יא טמבל, שמש נקרא שמש, אם על העוזר שלו אתה לא יכול להסתכל, עליו אתה רוצה להסתכל, יא טמבל. על שמשו לא תוכל לראות, אותו אתה רוצה לראות? טמבלו לו, תחזור. איזה מורה פעם אמר, רבותיי, באנו מהקופיקו, זה שאנחנו בלי זנב, זה כי קרתו לנו אותו. אז אמר לו איזה אחד, אמר לו, המורה, אם באנו מהקוף, אז השימפנזה בגן חיות זה בדודה שלך? אמר לו, חצוף שכמוך, אמר לו, למה אתה נפגע? טוב, המשיך, ואמר לו, רבותיי, אני אומר לכם שאין אלוקים. אז אמר לו, למה אתה אומר את זה? הוא אומר, כי לא רואים אותו. אמר לו, מורה, ואת השכל שלך גם לא רואים, אז אין לך שכל? בסדר. אין מי שלא יודע שיש הקדוש ברוך הוא. אין מי שלא יודע שהתורה הזאת מתוקה, רק מנסים לחייר אותה במדינה שלנו. במדינה שלנו רוצים להפוך את הגאווה לבושה. שפעם הבושה הכי גדולה זה מה שהיום מתגאים. העולם מתהפך. מה שפעם היינו מתביישים בו, היום אנחנו מתגאים בו. מה שפעם היינו מתגאים בו, אנחנו מתביישים בו היום. הכל נהיה שונה. אומר הרב הקדוש מקומרנה, אם ראית העולם שהפך להיות אכזר ורע, דע לך שזה סוף העולם הנורא. זה הסוף של הכדור. תראו מה נהיה לנו היום. אנחנו בזבזים כל כך הרבה זמן על שטויות. כל כך הרבה זמן על סתם שטויות. יושב, שחק בטלפון כל היום, הסמארטפון הזה עשה אותנו, לא סתם זה נקרא סמארטפון, טלפון חכם. זה השאיר את הטלפון חכם, עשה אותנו טמבלים. הפך אותנו, היום אתה שואל ילד כמה זה 16 כפול 2, אומר לך, רגע, אני יוציא את האייפון, רבינו שנייה. 16 כפול 2, אני בגיל 4 נראיתי כשזה 32. בלי קאסיו. היום הוציא לך אייפון. אתה אומר לו כמה זה 2 כפול 2 פלוס 4 כפול 2, אומר לך, רבינו שיבחת אותי. איזה טמבל, והוא אומר לך, אני בדור חכם, אתה בדור של מפגרים. תראו את האנשים היום. ככל שתעלה יותר תמונות, היא יותר אין. היא לא מבינה שהיא האות הכי הכי גדול שיש בתורה. היא הבושה הכי גדולה. סבתא שלי פעם הייתה קונה 500 קילו בגדים ב-50 שקל.
היום היא קונה ב-500 שקל 50 גרם. איזה בושה. לא, הכל התהפך. ואומר הקדוש ברוך הוא, אתה תגיע אליי. אני אפגוש אותך. אתה תהיה אצלי. אתה תבוא אליי. לא הרהני אדם וחי. אם ראית אותי, אי אפשר לחזור. הוא במתים חופשי. זהו. יש הלכה בשולחן ערוך, לאלה שברוך השם, בעזרת השם, לכולם פה יהיה תלית קטן על הגוף, שזה סימן לעם ישראל, מצווה קטנה גדולה אצל הקדוש ברוך הוא. שנכנסים לבית העלמין, גם אם אתה עם תלית בחוץ, צריך להכנס אותה לתוך המכנסיים. אסור שתהיה בחוץ. השולחן אומר, השולחן ערוך אומר, לועג לרש. מה זה לועג לרש? הוא אומר, הוא במתים. הוא מקנה בך שאתה עכשיו שם את זה. מרוב שהוא מקנה בך, הוא יכול לגרום לך לקפדה מתוך הקבר לצייר אותך. על זה שאתה מצייר אותו, שאתה יכול לקיים בו לא. למה? כי במתים חופשי. עם ישראל הוא לא עם חופשי. מתי הוא חופשי? שהוא נפטר. אתה יודע איזה צער? אישה תעלה לשמיים, יהיה לידה מישהי בת 40 כמוה, מה היא עשתה ומה את עשית? והיא תגיד, אבא, תחזיר אותי, אני רוצה לחזור. אבא, אני רוצה לחזור. אבא, אני תביא לי, תן לי צ'אנס. כבר פגשנו, נפגשנו. אומרת הגמרא, אומר הגאון מווילנה, החרטה שתהיה לאדם בשעת הפטירה, היא פי אלף יותר גרועה מהחרטה של אלה פה שהתחרטו, שלא עברו את מה שעבר אבא, שדרס ילד והוא מעל אותו. פי אלף. על מה בזבזנו זמן? על מה בזבזנו אותו? אתה מסתכל בגיל 40 אחורה, אתה אומר, טוב, מה עשיתי? נו, בסדר, זה וזה וזה עשיתי, וזה וזה ועשיתי, מה נשאר לי? כלום. מסתכלת, מה נשאר לי? מה אני הולך? מה אני לוקח? קח צדה לדרך. קח, איזה צדה? עם איזה צדה אני הולך? מה עשיתי? הרי בסוף, אנחנו חוזרים כאן לתחילת השיעור, וזה נסיים. עם מה התחלנו? שמה מזכירים בסוף? תורה, מצוות, מעשים טובים. מה לקחתי? מה לקחתי איתי? מלדיני, מה הולכים מפה? רק עם אהבת השם. אני תמיד אומר את זה בהלצה, אל תיפגעו, אל תיפגעו. אצל אף כדורגלן לא מתפללים בקבר, אף כדורגלן. אצל אף כדורגלן לא קוראים תיקון הכללי על הקבר. גם לא אצל נשיא מדינה, גם לא אצל ראש ממשלה, גם אם קוראים לו בן גוריון והרצל. לא מתפללים אצלם על הקבר. אף אחד גם פה לא הולך לשדה בוקר לגמור תיקון הכללי. אף אחד פה לא היה אצל נעמי שמר, גמר אצלה משניות. גם לא אצל שמעון פרס, כלום. והם היו נשיאים, גדולים, תותחים. אה? קח את כל השחקנים, זמרים, מי שאתם רוצים, אלילים. יש פה מישהו קורא על זוהר גוב שתי פסוקים? אתה רוצה ישועה, אתה הולך לזמרים? אה? מה אתה שיר בדד? מה אתה עושה? לא, באמא שלך, תגידו לי, אולי אני טועה. אתה פעם, אתה היית אצל קבר, איך קוראים לה, זאתי, גולדה מאיר, אתה היית? מה, לא, באמא שלך לא היית? ואצל רחל אמנו היית? אתה יודע מה ההבדל ביניהם? זאת הייתה חיה רק תורה. זאת לא יודע איך הייתה חיה. הייתי אצל רחל. היית אצל רחל כפר, נו? קבר רחל. עידן, זה ההוכחה הכי גדולה. את מי זוכרים? את מי זוכרים? באיך זוכרים? אצל מי מבקשים ישועה ותפילה ורחמים? אצל מי שהיה דבוק לאלוקים? אצל מי שזמנו היה הזמן להשם. זה השיעור שלנו, לא רוצה מכם הרבה. יש לי, בעזרת השם אנחנו ככה, אם ירצה השם, אנחנו ככה נסגור עוד שיעור, אני רוצה לדבר איתכם על סימני הדור האחרון. סימנים יפים על היין, על השחר, על האלכוהול, על דברים שוגעים שאנחנו חלקנו נמשכים. בעזרת השם יתברך. אני אומר לכם, אני בשיעור הזה לא רוצה הרבה, איתי, באמת. כל אחד בעיסוקיו, כל אחד בדרכו, כל אחד במה שהוא עושה בחייו. אני רק אבקש לכם משהו אחרי השיעור הזה, קטן. יש לכם דקה פנויה? קחו ספר תהילים. יש לכם 5 דקות, עשו תפילה לאלוקים. יש לכם 20 דקות, תראו איזה כמה סרטונים קצרים. תרשום, רב שאתה אוהב, או שתרשום נושא שיעור, כיבוד הורים, חינוך ילדים. צניעות האישה, קדושת הברית, קדושת העיניים, לשון הרע. יש לך שעה, יש לך גם ככה את הטלפון הזה, שעשה אותנו מפגרים. לפחות נוציא משם איזה משהו של קצת חכמים. קצת להתקדש, קצת תורה, קצת מעשים טובים. תלמוד תורה כנגד כולם. פתח, תראה, תתקדש, תתחזק, די לדבר לשון הרע. היום כולם מפרקים אחד את השני עם הלשון.
היום כל בן אדם פרק את אחד השני עם הלשון. כמה הורים קוברים ילדים רק על עוון לשון הרע. בוא נתחזק בלהיות בני אדם טובים, בלהפסיק דבר רע אחד על השני, בלראות אחד על השני טוב, בלשמוח בטוב של השני, להצטער בצער של השני. החיים שלנו עוברים, הם נגמרים, אנחנו לא נשארים פה. תראה היום בני 70, כבר חולים, רועדים, פרקינסון, אלצהיימר, חרטה, כבר לא, כבר הכל נהיה תרופות, כדורים, חום לא יורד. החיים נגמרים טיק טק. אתה שיושב ליד עידן, מה השם שלך אבא? איך? נמרוד. נמרוד. בן כמה אתה? 58. אני מעריך שאתה זקן שבשבת פה, עם כל זה שנפשך צעירה ואתה מרגיש בן 18 לפני מע"מ. אני רוצה להגיד לך משהו. אני בטוח שאם אני אשאל אותך נמרוד עם כל מה שעברת בחייך, בוא תסכם לי את זה בכמה דפים ייקח לך לכתוב ולסכם. יום, ימיים, דף, שתיים. 58 שנה. ואיך הם עברו? שהזמן אף... תבין, אתה בן 58, איך עבר הזמן? טאק! יש פה חבר'ה בן 40, 31, 2. זה... תשאל אותם כמה עבר להם הזמן. אני אגיד לך, וואלה, אתמול אני זוכר את הבר מצווה שלי, עלייה לתורה שלי. עוד שנייה הוא בן 40, 50, עוד שנייה הוא בגיל שלך, מה הוא השאיר אחריו? עם מה נשארנו? מה השארנו? מה הותרנו? דבר אחד, מה שבהספד רוצים שידברו עליך. את זה משאירים. תורה, מצוות, חסד, מעשים טובים. זהו. זהו, אני בא, אני נשבע לך, איתי, בי נשבעתי, אני רואה ילדים רעבים לאוכל. אני אומר לו, תגיד לי, איפה אבא? הוא אומר, אני אין לי אבא. אומר, למה? אומר, אבא שלי חייב כסף בריבית. ילד קטן, בן 8-9, אין לו כסף, אין לו מה לאכול. אומר לו, מה זה חייב בריבית? מאיפה אתה מבין את זה? אומר, כן, אמא אמרה שאבא חייב בריבית, אז חיפשו אותו עבריינים מהפשע, מהעולם התחתון, אומר, אז אבא ברח לחול. מה נהיה לנו? יהודי נותן הלוואה ליהודי. ואחר כך הוא בא לשיעור, אומר לך, רבנו, אל תראו אותי ככה, אני הכנסתי ספר תורה. כל הספר תורה שלו בזה בדם. אוי ואבוי למי שקורא מהספר תורה הזה. דם. מה זה שווה? אתה מוכר סמים ואתה תורם לרב. מה זה שווה? אותו רב כמוך הקרב. רק עוקץ וגומר אנשים. לאן הגענו? זה מה לוקחים איתנו? אל תיקחו הרבה. סיימתי אתכם היום. רק להיום. אל תיקחו הרבה מהשיעור הזה, אני לא ביקשתי מכם עכשיו הרבה. אבל יש לכם שנייה פנויה? יש לכם דקה פנויה? תשקול, עכשיו עשיתי, מה יצא מזה? עכשיו את זה עשיתי, מה יצא מזה? האם השארתי משהו במה שעשיתי? האם ייזכר לי מה שעשיתי? יש לך 5 דקות, תפתח ספר. יש לך כמה דקות, לא בכלל לפתוח, תשמע איזה משהו. יש לך כמה שניות שאתה יכול, אז תחזיק בזה. רק את זה תיקח איתך. אתה לא יודע מתי תיפטר. יום הפטירה לא ידוע לאדם, אומרת התורה. היה אחד שידע על יום הפטירה שלו. הוא רק ידע על היום שזה שבת. הוא לא ידע באיזה יום. דוד המלך. הוא ידע שבת, אני ייפטר. מה עשה? פתח תורה ולמד אותה מתחילתה ועד סוף השבת. לכן שהיה מסיים את השבת, היה כל כך שמח שהיה עושה סעודת מלווה, מלכה, משיכה. היה עושה סעודה רביעית מהשמחה שהוא נשאר חי. עוד שבוע אני אחיה. ואיך הוא נפטר? נפטר בשבת. איך? לא תאמינו, הוא שמע עץ בחוץ שמשהו שם זז, התזוזות, היה שם, לא נכנס לזה, יש בזה פלפולים בסוד מאוד גדולים. הוא יצא לראות מה קורה עם הרעש, נפל במדרגה מעט ונפל. כי הקדוש ברוך הוא הבטיח שבת זה שבת. אבל הוא ביטל תורה. אתה יודע מה, כמה תורה אנחנו מבטלים? אז תבוא, תגיד לי, הרב, שמע, אני עובד פרנסה, צודק. אבל בין העבודה, לבין שהגעת, לבין שנסעת, לבין שהיית, לבין שזה... חלס, כמו מטומטם, בגיל 30 שחק פורטנייט. איזה טמבל! אומר לך, אל תראו אותי ככה, רבנו, אני גיימר. איזה גיימר, אתה גמור! איזה גיימר! בן 30! באמא שלי, אני אומר, בן 30! יושב, נשבע לו, בן 30! אתה נכנס לדבר, תגיד לי, כפרה, מה אתה עושה? מה אתה עושה פה? אומר לך, רבנו, יש אנשים הרוויחו פה $100,000 במשחק. עזוב אותך, רבנו, אל תדאג לך, דבר, אני ארוויח. לא, תגידי, אתה דפוק, אבא שלו בא אליי, בן 58. הוא אומר לי, תקשיב, הוא גמר אותי. אמרתי לו, מה, הוא אבי זה, אבי בקסים, הוא קונה שם, הוא קונה סקינים, אני לא מבין מה, איזה סב, מה זה? כן, הוא קונה תלבושות, תחפושות, פגר. זה לשמיים? איזה גיימר, איזה חרבן. חלי, אני גיימר, הוא אומר לי, אל תראו אותי ככה, רבנו.
אני, יש כאלה גם שודרגים. קנה עכשיו מחשב עם מסך 240 FPS. למה אומר לך? לפני שהוא ראה אותי, אני כבר ראה אותו. אני בקיא איתי, אה? מה, שלומי, כפרה על המלדיני משוגעים, זה לא הדור שלנו, מלדיני! איזה, בן 30, במסך יושב טמבל. יש לו מסך, זה, הקאור הזה, מה קרה לך? הוא לא זז. הכל מה זה? מה עשינו עם הזמן? נפגש עם ילדות, אני אומר להם, לא חרם. תפסיקי לעלות כל שנייה סטטוסים, תפסיקי. היום אנשים מעלים תמונה של אוכל בשביל שאחרים יאכלו את הלב. היא לא אוכלת בכלל. היא לא אוכלת! היא לא רבה איתה, היא לא רבה! מצלם את החלומי, אני חיה בתוך חלום. השם ייקח אותך. איזה חלום? גם אנשים אין להם פירורים. האם צלמת באינסטגרם, עושה סטורי? את היסטוריה אחת גדולה. שוגעים. שוגעים. כל היום עסוקים. כי אתה נכנס לאוטו, עושים שיעור תורה. מה אתה שם לי סיבובים, סיבובים? מה אתה עוד שנייה מסתובב על קרוסלה של שיפוט אצל הקצרה? אלס! לא אומר לך, רבנו זה מקפיץ אותי. מקפיץ אותי, אז תקפוץ עם שיעור תורה. יש לי נהגי מסעיות, איתה, אתה לא מאמין, אומר לך, רבנו, אני נוסע לא חזור לעבודה, עידן, נוסע לא חזור לעבודה, דע לך, אני מגיע לעבודה כמו מלאך, חוזר הביתה למלאך המוות, לא משנה. לא, אומר לך, אני חוזר הביתה לאשתי, לא משנה איזה שטן היא עושה, אני נזכר בשיעורים שלך, תהיה רגוע, שתוק, שתוק, שומע אדם בזיון אבידום, שתוק. אומר לך, רבנו, אם לא אתה, מה זה נגיחות, אלי יוחנן לא נוגח ככה, מה קרה לך? מה קרה לך? מה קרה לך היום? אני מעט משוגעים. קחו את השיעור הזה לחיים. זמן חיינו. ערך הזמן. ותזכרו, יעבור יום, יומיים, שלוש, שבוע, חודשיים. שנה, 58 שנה. אתם תתחרטו על הזמן שבזבזתם לבטלה. ושנה ללמעלה, יהיה לנו פי אלף צער ממה שהצטער טל בשביל ההוא שלא קיבל את הפרס בלוטו. בשביל הטמבל הוא שחיכה לאס השני ולא קיבל אותו. ולפני זה אמר רולין, איזה טמבל. אני תמיד אומר, השתבח שמו, פעם הייתי יושב על שולחנות ירוקים, היום יש לי מסך ירוק מאחוריי. השתבח שמו לעד, הייתי במגדל יור. תוריד את זה בעריכה, לא נעים. תוריד את זה בעריכה. הייתי במגדל יור, לפני כמה זמן, ישבו כל מאמרי ישראל. היינו באיזה לובי, באיזה... שלומי, היינו ש... תקשיב, אברהם, תקשיב. אחרי השיעור זכיתי, מלא ערכות נזרקו לפח. ואני אמרתי להם דבר כזה. פעם בזבזתי זמן על שולחן ירוק. היום אני את הזמן שלי מבזבז עם שולחן ירוק מאחוריי. מטבע יש לו שתי צדדים. הנה, שתי צדדים יש למטבע. שתי צדדים. שאלה לאיזה צד אתה מסתכל. על עץ או פלי. בחיים זה צד. ימין או שמאל, איזה צד לקחת? איתי או נגדי? הזמן איתך או נגדך? ניצלת אותו, הוא ניצל אותך. אחרי השיעור הזה, תנצלו אותו. לא שהוא ינצל אותנו. תעשו דברים טובים, יש הרבה מה לעשות. תאמינו לי. יש לך זמן ללכת לכם אבלים, לך. עזוב את המשחקים, עזוב את השטויות, עזוב את החבר'ה. אחרי השיעור הזה, קודם כל אני מודה למזמיני הערב, עידן ורד. קפטן ביתר ירושלים, ואיש חסד, שזה בשבילי יותר מהקפטן ביתר ירושלים. היום אתה קפטן, מחר מישהו אחר יהיה קפטן, היום אתה מחולצה, מחר אני לא יודע עם איזה חולצה תהיה, אבל מה שבטוח, נשמה יהודית בתוכך. לב יהודי בך. ארגנת פה שיעור תורה. המעשים שלך שיזכרו לך, זה החסד שלך. התורה שהיום ארגנת. הכיף שישבנו פה, דיברנו. באמת באהבת חינם הגענו. חבר'ה טובים, אני, יכול להיות שיש פה עוד אנשים שלא מכירים, אני את איתי מכיר מהכיפה והגרב. התורה, אני באמת לא מכיר, אני כבר, זה לא, אנחנו, למרות שאני זוכר אותו בתור שחקן, בן פורת יוסף, הוא עדיין משחק את הטניסה האינדי פה שלנו, שאני באמת באמת זוכר אותו גם בתור בחור שמשחק פה טניס, וגם בתור אחד שהייתי אוהב לראות טניס, תשמעו. באמת, יש פה אנשים מיוחדים. באמת, ראינו הרבה ועשינו הרבה בחיים. השאלה מה לקחנו איתנו. תאמינו לי, החוותה הייתה מדהימה. הביטה לחיבור הייתה פצצה. על סרט, סרט. אבל הולכים כאן עם סרט אחד. תורה, מצוות ומעשים טובים.
תנצלו את הזמן של החיים. זו הייתה מטרת השיעור. אני מודה למי שהזמין. אז מי שרוצה לצפות, לראות, באמת יכול לכתוב בערך החיפוש, כל מיני נושאים, מה שמעניין אותו. ימצא שם. אני אשמח שתמשיכו לעקוב, שתמשיכו לראות. שנתקדש, נתאר ונמשיך להתחזק. ושנהיה קרובים למי שבסוף לוקח את הרחוקים ואת הקרובים גם יחד. הוא שנתן, הוא שלקח. ישם השם, השם המבורך, מבורך. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033, עם רבי אברהם יכול ליצור קשר, ובעזרת השם יוכל להזמין שיעור תורה. אני מודה לברק שוויגמן שדאג לכל ההוצאות הערב, וביקש שכל הוצאות העריכה שנעבור, וכל ההוצאות כאן הערב, שלא לא יהיה לכם שום נגיעה בדבר הזה. ברק שוויגמן הוא הקפטן שלנו, הוא איש שתמיד דואג שיהיה קידוש השם ואהבת חינם בישראל, ואני מקווה שהפעם פה באמת, לפחות בפעם ראשונה איתכם, השגנו את זה. מקווה שהתחזקנו. התחזקנו? כן. איתה איך היה שיעור? כן, אני אגיד לך השיעור. מדהים. עידן? אוהב אתכם. שבעזרת השם, כל אשר נעשה, בקדושה ובטהרה נצליח. היה לי תענוג איתכם, לא יודע כמה זמן עבר, אבל כל דקה ודקה הייתה לי תענוג איתכם. קהל קדוש. אוהב אתכם. תמשיכו להגדיל תורה ולהאדיר. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. היה לי כיף איתכם. איך היה השיעור? כן? כן? אני שמח לשמוע. אני שמח, שמח, שמח לשמוע. קהל קדוש, ברוכים תהיו. השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמתם של? אמא שלי. אמא שלך? שושנה בת אסתר. אתה בשביל עידן מה? אבא שלו. אבא שלו, זכית, איזה בן. אבא, לאיך היה השיעור? כן? תודה מותק. אם אתה אמרת לי, עזוב אותם, אלה לא מבינים כלום. ולעילוי נשמת חיים? קניתי בן מטילדה. קהל קדוש, לרפואת כל חולי עמו ישראל. לדעתי, כמו שאומר רבי נחמן, כולנו חולים לרפואת כולנו. ובעזרת השם להצלחת כולנו, כל אחד בדרכו שלו, בקדושה או בטהרה, תהיה לנו הצלחה, ברכה, וסייעתא דשמיא גדולה. כל אשר נעשה, נצליח. היה לי תענוג איתכם. ברוכים תהיו.